אתמול חשבתי על נושא מסוים, קצת השתנה המציאות. חשבתי אתמול על העניין של המנורה, שהפרשה מתחילה בציווי להדליק את המנורה, ושזה הסדר שהקדוש ברוך הוא אומר, תאירו לי, ולא באמת אני צריך את האור שלכם, אבל זה חלק, החיבור שלנו עם הקדוש ברוך הוא מערב עד בוקר, שאפילו בשעת החשיכה, אפילו בלילה, הקדוש ברוך הוא אומר, אני כביכול צריך אתכם. לא לאורה אני צריך, אלא עדותי לכל באי העולם שהקדוש ברוך הוא שורה בישראל. אבל אתמול, עוד פעם, עוד יהודים נרצחו, ובאמת, כשמעמידים העניין הזה של דם שנשפח, שדם של אחים נשפח, רק היה לנו בדיוק לפני שבועיים, היה את זה ברמות, ועוד פעם שני אחים, אפילו מישהו שם לב שזה שמות מקבילים, אבל דם שנשפח, והסדר הרגיל שכשנשפך דם כמים אז עושים פעולה להעניש את הרוצחים, זה העונש, את הרוצחים, את עוזריהם, את מסייעיהם, תומכיהם וכולו, זה חלק שייך לשלב של העונש, וזה זה דבר ראשון שבכלל צריך לעלות על דעתנו. יש פסוק אבל מעניין, ביואל מסיים, וניקיתי דמם לא ניקיתי, והשם שוכן בציון. יש קשר בין שתי הדברים, וניקיתי דמם לא ניקיתי, הקדוש ברוך הוא לא ינקה את הדם, והוא ישכון בציון. יש קשר, כנראה קשר מהותי, בין הדבר הזה שדם, שעם ישראל שנשפך כמים, הוא לא יכול להתנקות, וכשהוא יתנקה, אז יכול להיות השם שוכן בציון. זה קשור קצת, קשור גם למה שאנחנו נקרא בשבת הקרובה, שאין הכיסא שלם, אין השם שלם, עד שימחה זרו של המלאק. והסדר הוא שקודם צריך להשמיד זרו של המלאק, ואז בונים את בית המקדש. נכון, בית שני, הסדר אחרי שכבר דוד המלך בנה את בית המקדש, לא צריך את הסדר הזה. אבל יש סדר כזה, שקודם צריך שיניח השם מכל האויבים, ואז ייבנה בית המקדש. וניקיתי דמם לא ניקיתי, והשם שוכן בציון. שכינה בציון זה רק כשאדם באמת יצליח להתנקות. ארנינו גויים עמו קידם עבדיו יקום ונקם משביל לצרה וחיפר אדמתו עמו. ושברוך הוא יעברנו לקשר באמת הקשר המהותי בין גדולה נקמה שניתנה משתי אותיות לגדול מקדש שניתן משתי אותיות, גדולה דעה שניתנה משתי אותיות. החיבור הזה שיהיה לנו באמת דעה גם בעניין הזה של הנקמה, וגם בעניין הזה של המקדש, הקדוש ברוך הוא תן לנו דעה לנקום ולבנות במהרה בימינו, אמן.